בשאלה 12 יש לנו בעצם כללים ויש לנו סרטוט גם שמתאר לנו את הסיטואציה ואת הכללים. אז לעיקר שטח אדמה מוקף חומה המחולק לארבע חלקות כמתואר בסרטוט. כל אחד מה בעצם מהקווים או מהסרטוטים האלו הוא מתאר חלקה אחרת. זו חלקה אחת, זו חלקה שנייה, זו חלקה שלישית, וגם הריבוע באמצע זו חלקה. ואז יש באחד אפונה, באחד במר, באחד גזר, באחד לאט. אז בואו נראה את הנתונים או בעצם את העוגנים שעליהם אנחנו מתבססים בכל השאלה. כי זה כללים, אז אני צריך להסתכל על העוגנים. אז עוגן ראשון, פרט לחלקת הדלת, כל החלקות נוגעות בחומה. חומה זה הבחוץ. אז כל החלקות נוגעות בחומה, זה נוגע בחומה, זה נוגע בחומה, זה נוגע בחומה, כי כולם נוגעים החומה בחוץ. מה לא נוגע בחומה? חלקת הדלת. ולכן החלקה היחידה שלא נוגעת בחומה, שזה השחור, השחור, זה שווה לדלת. כי היא היחידה שבאמת לא נוגעת בחומה. אז זה נתון לי. עוד דבר שנתון לי, שחלקת אפונה גובלת בחלקת הגזר. מה זה אומר? זה יכול להיות הרבה אפשרויות. יכול להיות שזה אפונה וזה גזר. יכול להיות שזה גזר, שזה אפונה וזה גזר. יכול להיות שזה אפונה וזה גזר. יכול להיות שזה אפונה וזה גזר. הכל יכול להיות פה. ולכן זה לא אומר לי הרבה, בוא נתחיל לעבור עם התשובות ואז נראה מה סותר את המשפטים האלו. איזה מהאפשרויות הבאות לא תיתכן? אז כל פעם נציב ונראה מה ייתכן, מה לא ייתכן. האם יכול להיות שחלקת הדלת חולקת, גובלת בחלקת האפונה, כלומר שזה אפונה? כי דלת, אפונה, האם יכול להיות שזה אפונה? בוודאי שזה יכול להיות שזה אפונה, כי זה יהיה אפונה, זה יהיה גזר, הם באמת יחלקו, הם יגבלו אחד בשני, וזה יהיה נגיד באמיה. זה מסתדר, ולכן התשובה הזאת ייתכן ונפסול את זה, כי זה, אני מחפש מה לא ייתכן. חלקת הגזר היא חלקה גובלת בשלוש חלקות, כלומר, חלקה גובלת בשלוש חלקות זה החלקה המנוקדת. האם החלקה הזאת יכולה לגבול בשלוש חלקות? כן, אחד, שתיים, שלוש. האם היא יכולה להיות גזר? גם כן, גזר, אפונה, באמיה, ואז גזר יהיה ליד אפונה. זה בסדר גמור וגם זה ייתכן. חלקת הבאמיה גובלת בחלקת האפונה, האם זה יכול להיות? גם כן. נגיד זה יהיה באמיה, זה יהיה אפונה, זה יהיה גזר, זה אפשרי. או זה יהיה באמיה, זה יהיה אפונה, זה יהיה גזר. כי מה שאני צריך זה בסך הכל שהאפונה והגזר יהיו אחד ליד השני, וזה מסתדר לפי זה. כלומר, נשאר לי שתשובה 4 היא התשובה היחידה שלא תיתכן, בוא נבדוק באמת למה היא לא תיתכן, ואני כבר יכול להקיף אותה, אלא אם כן טעיתי חס וחלילה, אבל אני מאמין שלא טעיתי. כדי לעבור מחלקת הגזר לחלקת הדלת, חייבים לחצות את חלקת הבאמיה. אם אני רוצה להגיע מהגזר לדלת, הדלת זה באמצע, אני חייב לחצות את חלקת הבאמיה. זה אומר שחייב להיות שהבאמצע הזה הוא באמיה. כי בין אם זה גזר, בין אם זה גזר, כדי להגיע לדלת, אני צריך לעבור דרך הבאמיה. האמצע לא יכול להיות בכל מקרה גזר. האמצע חייב להיות הדלת, סליחה, האמצע חייב להיות הבאמיה, גזר זה יהיה פה או פה, ואז אני צריך לעבור דרך הבאמיה כדי להגיע לדלת. אבל זה לא ייתכן, כי אם זה יהיה נגיד גזר, אז זה אפונה, או להפך. ואז הם לא גובלים אחד בשני. וזה סותר את הנתון שנתון לי, הנתון השני. כי אם באמצע זה באמיה, ופה זה גזר, ופה זה אפונה, או פה זה גזר, ופה זה אפונה, הם לא גובלים אחד בשני, יש סתירה עם הנתון השני, וזה לא ייתכן. ולכן תשובה 4 זה התשובה שהיא לא תיתכן.